נפט, השקעה או ספקולציה? חברים, הרבה אנשים שואלים לגבי הנפט. מה אתה אומר לגבי הנפט? מדברים על זה בחדשות כרגע. הנפט קורס מתחת למחיר שלילי, זאת אומרת מתחת למחיר האפס. יכול להיות. האם באמת הוא יכול להוות לנו השקעה טובה או האם זה ספקולציה? כן, נדבר קצת על המושג הזה ספקולציה, וכנגד השקעה נשווה אותו למושג הכלכלי הזה, השקעה הזו. אוקיי, אז נדבר על ספקולציה כנגד השקעה. לפני שאנחנו מתחילים, חברים, אם אתם אוהבים את התוכן, תעשו לייק, תירשמו לערוץ. אוקיי, נתחיל. אז אנחנו נדבר על הנפט, נדבר על השקעה כנגד ספקולציה, נדבר על תיק השקעות, לראות איפה הוא היום בערך. ונתחיל עם הנפט. נתחיל עם הנפט. חברים, אתם עכשיו רואים פה גרף של USO, זה קרן שאמורה לחכות את מחיר הנפט. לעקוב אחרי תנודתיות המחירים ולאפשר למשקיע, באמת, אם אתם נגיד עכשיו אומרים, אתם מאמרים או מצפים שמחיר ירד או יעלה, אתם אומרים אני רוצה להשקיע בכיוון הזה, אתם יכולים על ידי USO, זה נקרא United States, שימו לב, United States Oil Found LP, זה חברה שבפועל מחזיקה סחורה של נפט, היא חייבת להחזיק סחורה של נפט בשביל לייצר את הקרן הזאת, והיא מחזיקה גם חוזים עתידיים וכל מיני, תקראו עליה קצת יותר. בואו נראה אם יש פה איזה פרופיל, לא, אין פה פרופיל. אוקיי, אז זה ה-USO, זה מאפשר לנו לסחור על מחיר הנפט. עכשיו, האם זה השקעה? האם לקנות משהו שאתם חושבים שיעלה מחר זו השקעה או שזה ספקולציה? עכשיו אנחנו ניכנס קצת למונח הזה, ספקולציה. ספקולציה, דרך אגב, באה מהמילה ספקולה בלטינית, ספקולה, ציפייה. ספקולה שווה ציפייה, אתם מצפים שיעלה או מצפים שירד. על סמך הנחות שלא קשורות להשקעה, בעיניי, קשורות יותר לאמונה, לפעילות מוחית מוגברת. יש לכם פעילות, אתם נגיד שומעים שבחדשות, הנפט ירד, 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 הוא צריך לעלות עכשיו. או הנפט עלה, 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 הוא צריך לעלות, הוא כאילו הוא צריך לרדת. שנייה, רוסיה וארצות הברית עשו הסכם, אז הוא צריך לעלות. סעודיה וזה עשו הסכם, הוא צריך לעלות. אבל עכשיו אנחנו נבין מה זה בדיוק ספקולציה. אוקיי, אז ככה, המונח הכלכלי, כן, ספקולציה. יש עוד, זה יכול להיות ספקולציה על כל מיני דברים, אבל בכלכלה, ככה. ספקולציה שווה כל פעולה כלכלית שבה החזר ההשקעה הראשונית, הקרן להלן, הכסף, בנוסף לריבית על הקרן, אינו מובטח. שימו לב. החזר השקעה ראשונית, בנוסף לריבית על הקרן, אינו מובטח. חברים, שימו לב למשפט הזה. חשוב מאוד. אינו מובטח. אינו מובטח. יש פה רק ציפיות. אוקיי? נמשיך. ספקולציה בדרך כלל כרוכה בהעברת כספים לנכסים הון או חוב, ללא ניתוח מעמיק או פעולה. שכזאת מיסודה כרוכה בסיכון גבוה לאי החזר ההשקעות הראשוניות. שימו לב, האם שאתם משקיעים ב-USO, שזה נגיד הנפט, אוקיי? או זה יכול להיות גם זהב, לא משנה. האם שאתם משקיעים במחיר, האם יש לכם סחירות, ריבית, דיבידנד, קופון כמו של אג"ח, האם יש לכם איזה משהו שמשלם לכם אם הקרן הזאת עולה או יורדת? לא. זה קודם כל, אין לכם את זה. הדבר השני, לפי מה אתם אומרים שהמחיר הזה יעלה? נגיד בעסק אתם יכולים לראות צמיחה, אתם יכולים לראות מצב חוב נמוך. כמובן שגם בהשקעה במניות הדבר כרוך בספקולציה, אבל היא חלקית. אוקיי, עכשיו בואו ניכנס למושג השקעה. השקעה, מונח שמגדיר פעילות מימונית אשר לאחר ניתוח מעמיק, שימו לב, ניתוח מעמיק, מבטיחה, שימו לב
יש פה מילים חשובות. מבטיחה החזר על הקרן יחד עם ריבית מספקת. חברים, מה זאת אומרת מספקת? מה שאתם רוצים. אתם יכולים להגיד, אני רוצה לקנות אג"ח כלשהו שמספק ריבית X, Y או Z. אתם צריכים לדעת שהאג"ח הזה ישלם לכם, כן? ואתם יכולים גם לצפות שהוא ישלם לכם, כן? כי זה כנראה יקרה. זה אומר, אם אתם קונים אג"ח אמריקאית, שנגיד נותנת לכם אחוז, האג"ח הזאת תשלם לכם אחוז. אם אתם קונים אג"ח על חברה מסוימת, אתם תקבלו את הכסף ברוב המקרים. אתם תקבלו את הכסף 90% אתם תקבלו את הכסף. זאת אומרת, אתם יכולים לצפות להחזר הכסף, אוקיי? עכשיו עוד איזה משהו קטן. ישנן פעולות פיננסיות שהן מעצם הגדרתן ספקולטיביות, שימו לב, כגון המסחר בחוזים עתידיים על סחורות, להלן USO, או מחירה בחסר, וזאת כאמור בשל אי הוודאות הכרוכה במכשירים הפיננסיים האלה. שימו לב, ויקיפדיה פורסת לכם פה הכל. ישנן פעולות פיננסיות שהן מעצם הגדרתן ספקולטיביות, כגון המסחר בחוזים עתידיים על סחורות כמו זהב או נפט או מחירה בחסר, וזאת כאמור בשל הוודאות הכרוכה במכשירים פיננסיים אלה. אוקיי, ויקיפדיה, לא שאני רואה את ויקיפדיה כאיזה אלוהים, כן? אבל יש פה את המושגים הפיננסיים, יש פה הגדרות ברורות. מסחר על נפט, מסחר על סחורות, הוא ספקולטיבי. הוא מבוסס אך ורק על ציפיות, אך ורק על המחשבה שיש אידיוט נוסף שיקנה ממני את הקרן הזאת, את הנכס, את המחיר, במחיר יקר יותר או במחיר זול יותר. זה הציפייה שלכם, תגידו שלא, אתם רוצים לקנות את זה במחיר 3.75 ולמכור את זה ב-6 ולהגיד עשיתי 100%. אוקיי. את הטקסט הזה אני אשים לכם למטה, יש טקסט מפורט יותר שנכנס, אבל אני חתכתי אותו וקצת עשיתי אותו קל כזה, שיהיה אפשר להעביר אותו בווידאו. אני אשים לכם את הטקסט המפורט מויקיפדיה. ושם, עכשיו אני אגיד לכם למה אתם לא יכולים לעשות, גם אם הנפט עולה מהיום לעוד שנה, אתם לא תעשו את הכסף. אני אראה לכם למה. גם אם החלטתם, בואו נסתכל על גרף זורם. בואו נראה. עכשיו אני אראה לכם מבחינה טכנית, איך מבחינה מנטלית אתם לא עושים כסף פה. אתם יודעים, זה נשמע לכם מוזר, מבחינה טכנית ובחינה מנטלית אתם לא הולכים לעשות כסף. אוקיי, בואו נגדיל את זה ונשים את זה על נרות, נסגור את הדיסני פה. אוקיי, תראו, נפתח פה את הדבר הזה ו... אוקיי, אני רוצה להראות לכם, שימו לב, הנפט פה נגיד ה-USO הזה ירד מ-13 למחיר של 10, שימו לב לנקודה הזאת. אתם מדברים על ירידה של 25%, 27%, אוקיי? אוקיי, אז נגיד ועכשיו נכנסתם פה, וואלה, חשבתם, הנה הנפט ירד עכשיו 30%, צריך תמיד נפט, אופק יעשו עסקה והסגירו את ייצור הנפט, ווואלה זה יעלה, המחיר כבר ככה זול, ירד המון. תראו, כבר ירד המון, ירד, תראו, תראו איפה אנחנו עכשיו, כן? היינו כבר על מחירים מאוד מאוד גבוהים, כן? שימו לב לכמה אידיוטים יש פה, כמה אידיוטים ספקולנטי. לא שאני אומר שנפט הוא לא משהו שצריך או משהו כזה, אני חושב שזה, וואלה, כי הוא צריך נפט, אבל פאקינג אפשר לייצר אותו בכל חורם. אוקיי? זה לא מה שהיה פה. אבל בואו אני אראה לכם. אוקיי. תראו, יש פה אנשים שנכנסו פה וחשבו שהמחיר יעלה. אנשים שנכנסו פה, אנשים שעשו שורט כאן, חשבו,
חשבו שיעלה, חשבו שירד, חשבו שיעלה. שימו לב. חשבו שירד, חשבו שיעלה, חשבו שירד. כן? בואו קצת נקטין את זה וניכנס חזרה למה שקורה היום. אוקיי. אז אתם חושבים שאתם יכולים להיכנס היום, וזה התחתית. נגיד, וזה התחתית. 3.75, התחתית. אוקיי, אז בואו נבנה אותה פה. נגיד, וזה התחתית, אוקיי? בואו נעשה פה קו. אז זה התחתית שלנו. עכשיו אני מעביר את מה שיש כאן, ה-3.75, לכאן, כן? ואנחנו יוצאים מכאן עכשיו. אוקיי, בואו נעשה את החץ. אוקיי. אז אמרנו, אז אנחנו עכשיו ב-3.75, שימו לב, אנחנו כאן עם החץ הזה, התחלנו ב-3.75, אוקיי. עלינו, נגיד עלינו ב-20%, אוקיי? ואז הנפט מקבל שינוי כיוון ויורד עוד 5%. מה אתם עושים פה, חברים? האם אתם מוכרים או לא מוכרים? איפה אסטרטגיית יציאה שלכם? מתי? היא פה? היא פה? שימו לב כמה צמתים אתם צריכים להחליט. והאם אתם חושבים שבכל הצמתים האלה אתם תחליטו נכון? נגיד יש פה קפיצה, אז מפה לפה זה 100%. אבל מה החלטתם פה? מה החלטתם פה? מה החלטתם פה? יצאתם, מצאתם, ציפיתם. אין לכם דרך לנצח את הדבר הזה, חברים. השוק חזק הרבה יותר מכם, אתם לא באמת יודעים. עכשיו, יכול להיות שמכאן לכאן יש 200%, אבל מה עשיתם בהחלטות האלה? טעויות, מכרתם, נכנסתם, שילמתם עמלות. בקיצור, חברים, אני מקווה שאתם מבינים אותי למה אתם לא הולכים לעשות כאן כסף. וזה לא בגלל שמחיר הנפט לא יעלה. הסיבה העיקרית היא אתם. משפט טוב שאומר, האויב העיקרי של המשקיע הוא המשקיע בעצמו. אוקיי. אוקיי חברים, אז בואו נעזוב טיפה את הנפט פה. בואו נסגור את זה. ונלך, נסתכל מה קורה עם תיק ההשקעות שלנו היום. אז אתמול היה אדום בוול סטריט, עכשיו אנחנו, שימו לב, היום ה-21 לרביעי, אמיר שיווק, 69%, בוא ניכנס דימרי, 7%, 7%, סלן אדלן, 20% מינוס עדיין, מה יש לנו עוד פה בארץ, אינרום במינוס 13, סאנו בפלוס 32 כבר, כמה היו לה היום? 3% נוספים, יפה, מדטכניקה גם עולה, קרור אוטוטו הופכת להיות ירוקה. זהו, אנחנו היינו כבר ב-6.6 משהו כזה, כרגע 5.5, 54,888 על התיק, זה התיק שלנו, רווח יומי, 0.6. מינוס, אוקיי, וסך הכל 2,800 על כל התיק. בואו נסתכל סטטיסטיקה קצת על התיק. חודש אפריל מאוד מאוד רווחי חברים לתיק שלנו, מרץ במינוס ופברואר כמעט על אפס חברים. לאט לאט נראה פה התפתחות של החודשים האלה, זה יכול להיות מעניין מאוד. ובאחוזים, שימו לב, מרץ במינוס 5 ואפריל בפלוס 10 כמעט. זהו חברים. עד כאן הסרטון הזה דיברנו על הנפט, האם זה השקעה או ספקולציה. וקצת על התיק.
זהו חברים, אם אתם אוהבים תעשו לייק, תירשמו לערוץ, נתראה.